שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. סגרו את המוסד, יש להם שם בעיות תקציב. אתה בא לגור פה? זה רק לבינתיים. שמעתי שהוא חיית מותר נגולת עם כל הראש והדם. אותנו לפריק שוב של המושב. הסיפור שרץ פה זה שאימא שלך התחרפנה לגמרי. זה נכון. חשבתי שזה מה שהכי טוב לנו. לשנינו. אין לשנינו גידי. ארבעים מבול, 40 יום ו-40 לילה. שיסחף הרבי עם כל תלמידיו וידברו עם העוף והבהמה. אתה דפוק! אתה אפס! שניים מכל בשר מכל החי, שניים מכל, וכל בשר מכל החי.